שלום, כולם בוקר טוב לערוץ, הפעם קצת Survival Games, ובמפה החדשה יצא לפני יומיים, שלוש, אולי 80, אין לי מושג. אז בואו באמת נתחיל עם ה-FPS הנמוך שלי, כי המחשב שלי פרו והפראפ שלי פרו, והכל אצלי פשוט מעולה, למשל שרקע מצטער מאוד על זה. כן, אז בואו נתחיל, סקאוט, כן, אני קורא בו, קושי לוקח את הקנייגט שלי, אני לרוב לוקח סקאוט. היי, שט, אתה פה בטח את כל הקשאר, לא. אה, מה אתה עושה? מה? אתה חושב שאתה, אוקיי, הוא עד אותי. אז כן, התחלה של פרו כמובן, שאני מצלם תמיד יש לי. וואו, זה ממש יפה. ויש לי דאקס, וכן נראה שזה לא כל כך טוב להיות פה. אני לא מכיר את המפה בשביל, כאילו, ממש אני דיבה. אולי באמת הטוב לקחת את הקיט של הלוחם הפעם, רק לפעם הראשונה. טוב, הנה, target find. target is being finded. תמיד אם הוא יכול להרוג אותי, היה לי פחות חיים, היה לו גרזן, היה לו נשק כמו שלי, אבל הוא... פשוט הוא. זהו, זה הסיבה. יש לי פה גם שלושה שיקויים שיכולים באמת להיות helpful. So, כן. לא, זה... וואו, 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 what the fuck? holy shit. what the fuck? אוקיי, אוקיי. ניקח מהר כל מה שאפשר. נייס, נייס, תראו אותי. נייס. אוקיי, יש פה באג או ש... אני אוהב את המפה הזאת. תראו אותי פול סט עם סטון סול. מה יכול להיות רע ועם הרעש רקע הטובים שלי. טוב, יש לי מצפן פה. באמת... אז חזרתי, מצטער על זה. אני לא קרא כלום, סתם פה. הרקתי מישהו אם אני לא טועה, לא יודע אם ראיתם את זה, אבל הרקתי מישהו, אוי, זה כן. יואו, אני ממש מחבב את המפה הזאת. תראו כמה שלל עסקתי בכזה קצת זמן, על מה היה אומר. פאק, אני חושב שבאמת זה לא אצלי מזל, זה פשוט פה... מה, איך הוא הרג אותי, נו באמת? טוב, אנחנו ניכנס לעוד משחק, וכן, שמי חוזר. אז כן, הסתדמות האחרונה, שמתי לב שהיה פה שלושה צ'סטים, אז נרוץ למהם, כל מי שבו דברים זה לא כמו טרול כזה, כמו שהיה פעם ואלי אם אני לא טועה, אבל לא משנה. כן, דווקא בעולם הקודם היה לנו אחלה של שלנו, אבל כן, למה שאני מצלם, מתחיל להיות רעשים, אני באמת זה מחרפן, זה באמת מחרפן אותי. אוקיי, אוקיי. או נייס, יש פה זה, מהר, מהר. טוב, הצ'סט הגדולה בטח לקחו את כל הדברים הטובים. טוב, XP באטל. בואו לפה. מכנסונים. מכנסונים זה אחלה. טוב, פה עכשיו כנראה כלום. נעלה למעלה. לא נעלה למעלה. כן, המשחקתי מייקרפט בפלייסטיישן 3. הוא פשוט נראה כזה מצחיק. לא מצחיק, פשוט מוזר. אבל אני מבין. יחסית. כן, מישהו מכיר את הפרצלות טובה, אני צומח, תמיד פתוח לרעיונות, וזה דור שהוא יברח ממני. כאילו אני נור בן 38, בסדר. אין לו בן 38. אם אתה בן 38 ואתה משחק, זה אומר שאתה פרו. סתם לא בן, אבל בסדר, יאללה. בואו נמשיך לנו בהרפתקאות המייקראפט המופלאות. ביי. אוקיי, זה היה איזי. איזי. וואי, כאילו באים אליי כזה. קיל די, פליז, פליז, קיל די. יאללה, אני... יש פה סטור. סטור. יש לי פה סטור ואני... ישר נשמח בתשעי.
אפילו שלרוב אף אחד לא מתעשה על זה, אוקיי, יש משהו. אור סטיימר, הפסעתי. היי לוז, מה? אולי, אוקיי, יש לו טיפ. אור סטיימר, תזכרו, גם אם יש לכם את הרגע הנדיר הזה שאתם הורגים אור סטיימר, תמיד זכרו שאתם הורגים אור סטיימר. תמיד יש לו טיפ איתו. והוא ירצח אתכם בדם ירוק. אוקיי, פה באמת אני אסיים. מפה אדירה לפי דעתי, אני אהבתי כשהיא בנויה, יש בה צ'סטים טובים, אפילו הרגתי אור סטיימר, זה כבר משהו, אפילו שהוא הבתים אור סטיימר, things are noobs. אבל כן, אני מאוד נהניתי, מקווה שאתם נהניתם, תעשו את המפה, ממליץ מאוד, ויאללה ביי, תן לי אותו, יאללה ביי.